לפני שנראה לכם את הטבלה על שביתת רופאים, נראה מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת בסנהדרין פרק חלק דף צדיק עמוד א', אין בן דוד בא שיתבקש תג לחולה ולא ימצא. כמובן, הגמרא מעניינת, מעניין של דג. טוב, הדברים עמוקים של המהר"ל ואחרים, עוד משהו אקטואלי ומסביר את המצב שלנו של שביתה, בהסבר של בן יהוידע, כלומר בן איש חי, בסנהדרין ל"ט עמוד ב', והוא אומר ככה, דג, האותיות דג מרמזות לפי חז"ל באמת על דל וגומל. מה המצב ככה, זאת אומרת, שבהפך לגד, שזה מרמז על גומל דלים, שהגומל הולך לקראת הדל, דלת ג' מסמל מצב שדל הולך לחפש גומל. כלומר, מצב שמביא אותו מצב קשה, למצוא את הגומלים. ודלת ג', כן, במקרה הזה, הדל נחולה, מסכן, ומחפש את הגומל, את הרופא שיעזור לו, ולא יימצא. כלומר, הגיע מצב כזה, כך אומר בן איש חי, שאפילו חולים יחפשו את הרופאים, את הגומלים, ומשום מה, יהיה איזה מצב שלא ימצאו אותם. כיוון ששביתה, כמו שעכשיו יש לנו, בדיוק מרמז המזל, בייחוד שעושים עכשיו לחזק אותה יותר, ללא ספק שחולים יסבלו. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה שחיפשנו בספר דברים כנגד האף שלנו? אז מצאנו את הפגישה הטובה, ספר דברים כפי שאמרנו, של שביתת, משפט אחד זה לא מופיע באותיות, אבל יש פה פגישה טובה של שביתת רופאים, שביתת הרופאים, רופאים, מופיע פה, ואפילו השנה, תשע"ד מופיע, מתשע"ד. המעניין ביותר, שמסתכלים עוד בטבלה, רואים שהממשל כנראה, בהגבלה ממשל, שמשום מה מקשה על הדברים האלה, וכאילו לא ספק זה האוצר, שר האוצר לפיד, כל מצב של ממשל שקצת משום מה מתאכזר לרופאים, וזה בעצם שומר המערה למעשה, מראה על תקופה ש... פשוט הרע כמעט הורס את עצמו. כן, יש פה גם מעניין שלמען החולה, כן, מופיע פשוט למען חולה, שזה באמת המצב שהשביתה של הרופאים פוגעת בחולים, בדלים, במסכנים, וכפי שהגמרא אומרת, זה אחד הסימנים לפני משיח, כן, משיח שמופיע פה בחג הסוכות, בחג המצות, כן, כן, חג המצות, זמן מתאים. בכל זאת, התופעה מעניינת, לפי הבן איש חי, שאומר שיהיה כאן מצב כזה לפני יד המשיח, שדלים, שאנשים מסכנים, ירדפו, חפשו גומלים, מי שיעזור להם. זה לא רק בשטח הרפואה, זה גם בשטחים אחרים, גם היום לצערנו, שמחפשים את הגומלים, שיעזרו, ומצב קשה, בכל זה מראה. כפי שאמרנו, המהר"ל אומר, מצב של היעדר, ככה קורא לזה, מצב של ירידה תאומית, מבחינת היעדר שתביא אחריה בניין חדש. כן, מקווה באמת שהמצב הזה שקורה היום, כל השטחים, הפגיעות האלה באנשים בכל הסוגים, זה ממשל, לא ספק קשה ביותר, והוא כנראה שיביא אותנו להכרה שרק שמירת תורה מצוות, תביא לבניין, בניין חדש, וכמובן שביסודו יהיה משיח שיבוא את ישראל ויגאל אותם מכל הצרות הנוראות שעומדות עליו.